יש פה מישהו? יש כאן מישהו? אתן מבינות מה היה קורה אם היית מגיע עוד כמה דקות קודם? אני ביקשתי ממך לתת לי ולשוטרים שלי לעשות את העבודה ולהתרחק מיעקובסון, אבל זה כאילו שאני מדבר לקיר. אולי עכשיו סוף סוף תביני כמה זה רציני. מיקי, אנחנו מבינות לגמרי, בגלל זה התקשרנו אליך בשנייה שיצאנו משם. זה לא הגיוני שהוא מת. הוא היה בסדר, הוא החזיק לה את הרגל ממש חזק. כנראה בכוחות האחרונים שלו. כמה דקות אחרי שהגענו לשם, הוא נפטר. עוד לא ברור בדיוק ממה, אבל ברור שמישהו דאג לעשות את זה. יש עוד משהו שאני צריך לדעת, אל תחשבו אפילו להסתיר ממני דברים. הוא שאל אותנו איפה הוא. מי? כנראה מי שהיה לפנינו, זה ש... אולי פיזנתי? זה לא פיזנתי. מה, איך אתה כל כך בטוח? כי לפני חצי שעה קיבלנו את זה. עדכון ממחוז מרכז שידידנו פיזנתי נמצא מת הבוקר באיזו שכונה של עבריינים. כנראה מישהו חיסל אותו היום בבוקר. כמובן שאין שום זכר לכסף. מה? איזה יום יש לנו, אה? שני החשודים המרכזיים שלנו בגניבת הכסף כבר לא איתנו. רגע, אז אם פיזנתי מת, מי חיסל את יעקובסון? אולי זה אותו אדם. זה גם מה שאני חושב. בואו נקרא לו האדם השלישי. רגע, מה עושים עכשיו? אנחנו רוצות לעזור. מה שיעזור זה שתדווחו לי על כל דבר שקורה. כל הודעה, כל דבר שמריח לכם חשוד. כבר הוכחתם שהאינסטינקטים שלכם טובים, אבל אני מבקש שתיתנו לי לעשות את העבודה. ותתרחקו מכל דבר שמריח מסוכן. זה ברור? כן? יופי. אתן משוחררות. אני כבר אדאג לעדכן את ההורים שלכם בכל מה שקרה. אמא שלך בטח מטפסת כבר על הקירות מרוב דאגה.